אמונה, זוגות, הבן בשמאל, הבת בימין, רגליים חיצוניות, מתחילים אחת נקודה, אחת נקודה, סיבוב, שתיים, שלוש, והופ. עכשיו, מפה יש לנו אחת, שתיים, ופתח, הבן פתח למרכז בימין, ואנחנו מחליפים מקומות בהחלפת מקום, אחת, שתיים, והופ. משקל אחד על השני, אחת ושתיים, סיבוב החלפה שוב, הבן מאחורי הבת, ופה סיכול שתיים, והצידה ולסגור. ומכאן, אנחנו מתחילים את הכל מההתחלה. שמאל נקודה, ימין נקודה, סיבוב שתיים והופ. אחת, שתיים ופתח, מעבר שתיים והופ. משקל אחד על השני, סיבוב, אחת, שתיים והופ. עכשיו שימו לב, בפעם השנייה אין לנו את התוספת הזאת, אלא אנחנו אחרי אחת, שתיים, ישר מניפים, אחת, שתיים וסיבוב, וממשיכים את הסיבוב, וגב אל גב עם היד. ומפה הבן פונה שמאלה, הבת ימינה, אחד אל השני, מתחבקים אחת, שתיים, אחת, שתיים, ומפה יש לנו פתיחה, פתח, שתיים וסגור, פתח, שתיים וסגור. והכל חוזר שוב, הנפה, אחת, שתיים, שלוש, והופ, ארבע. פונים אחד אל השני, אחת ושתיים, אחת, שתיים וסגור, אחת, שתיים וסגור. אוקיי, מכאן יש לנו משקלים, הבן לימין, הבת לשמאל, משקל, משקל, אחורה שתיים, ועוזבים ידיים, משקל, משקל, הבן שמאל, הבת ימין, המסתובבים, ושוב חוזר הדבר הזה, אחת, שתיים, רק שבמרחק טיפה, אחת, שתיים, והופ. ומכאן יש לנו צעדי הליכה ביחד, אחת, שתיים, אחת, שתיים, והופ, והכל מתחיל מההתחלה, אחת, שתיים. הפחדים רחוקים לי כל כך, הכל מסתדר כשאת פה איתי, הכל אז נראה כל כך דמיוני, לילות שעברו בלי שנה נגמרו, ימים חדשים כבר בפתח עמדו. ואת אמונה חזקה שבלב מזכירה לי כמה אוהב. פתאום הדברים מסתדרים מעצמם, לא צריך עוד דבר בעולם. כשאת שחורים כיסו את ראשי, אם את הולכת מתי תחזרי? אז כשהייתי כל כך לבדי, נשענתי עלייך תפילה בליבי, ימים שעברו בלי לצאת לרחוב, ולמוד שחיפשתי על מה עוד לכתוב. צריך עוד דבר בעולם.